כן, אני מרגיש כאילו אני במדבר כזה שאין שום דבר לאכול מסביב, אני גובע, זה כבר, מה זה, כמעט 4 בצהריים. לא היה לי זמן ארוחת בוקר, חוץ מביצה אחת קטנה, צריכה לרוץ לעבודה. מיד אחרי עשיתי גוף שלם בחדר כושר, טבחנו בחוץ לבערך שעתיים. אני חייב לאכול, אני גושש. גוד, מה המקום הזה? אוקונומיאקי. סגור, סגור, סגור. אני רואה שם התמונה שזה ואייל. אני אוכל אייל. יש דומינוס? דומינוס. זה וולקנו? לא. אני חייב אוכל. למזלי, נשתיתי פרוטין שייק. עשי קטן, ככה קטן, קצת כזה שלו. של 15 גרם של חלבון. כמו שאנחנו יודעים, זה כלום. מה המקום הזה? לא, זה רופא. רופא לילדים וגם מבוגרים. אני לא רוצה ללכת אליו. אני אכנס אליו, אני אגיד, תשמע, אני חייב אוכל. יגיד לי, צל עם הבניין מיד. אני רעב, ויגיד לי, תעוף מפה, אני מתיישר למשטרה. יש פה פאמלי מארט. פאמלי פארט. אני לא יודע, אני הולך, פשוט הרגליים שלי הולכים. תנו לי רייפל, ואני יצוד איזה אייל או משהו. קרא ספר כרגע, קוראים לזה Undaunted Courage. וזה על הסיפור של לואיס וקלארק. לא לואיס וקלארק, לא סדרת סופרמן. אוכל! תסתכלי. חמפורות. כן, זה מסעדת מהירה. איך קוראים לה? טנדון... טניה? אולי? אני רוצה, אירו, שאני רוצה את זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה. לא לי סובה דווקא. לא, אני רוצה חלבון, אבל... מה זה? סוג של נאבה. אני פתוח? נענות. זה נראה לי אוכל, ערב. כן, זה נראה סגור. כן, הוא למעלה. למעלה. אבל... זה נראה טוב, אבל... מה אם אני אקח את הסט הזה? זה נראה יפה ומסודר, אבל תסתכלי, אין מספיק חלבון. אתה יכול להוסיף? 230 מאוד. בוא נעשה את זה. בוא נכנס. בוא נעשה את זה, ירוש. בוא נעשה את זה. אפשר גם לקחת את הבית, תסתכלי. וואו, יש גם טייק-אפ. כן. איך עושים את זה אז? איפה את רוצה לשבת? אין בדיוק שולחן. כן, אין שולחנות פה. תגיד את זה. אין שולחנות פה, זה מקום מהיר, אז נראה לי ש... פשוט ככה, בואו נשתדל לא להפריע לאף אחד. תראי את השניצלים הזה. אז זה שניצל מגניב. אולי אני אלך עליו? כן. אני לא יודע מה אני רוצה, אני רוצה כל כך הרבה אוכל. צריכים לקנות ממכונה, שהמכונה... אז זה לא מכונה, מזמינים ישר מכאן, אוקיי? היי, תן לי את זה. איפה שלי? מה אני רציתי? אני רציתי את זה. English menu. English menu, okay. もう見たんですけど、これ一つ、じゃあこれ一つと、マトツイッツ。ゼ？ですか？ニコロシフォード。マトツァ。あと、私のシフトがましょ？の。追加で、エビと、トリ、と、בוא נלך עד הסוף. קונו סכנה. היי, תודה מס. תזוזוזו, תותיק. גאד, היפנית שלי מתבלבל לפעמים. אין לי אוכל במוח. זה שלי. יש לי בשרים ואורז מתחת, ביצה, וגם יש לי ראש הרבה אוכל. אז התבלבלתי במילים, אני אמרתי מותק עם אס, זאת אומרת שאני הולך להביא להם. התכוונתי, תותקו. מה אני אעשה? הנה עוד.
הנה עודי. אני רוצה, באמת רוצה שתהנו איתנו על הרוחה הזאת. אז תעצרו את הסרטון לרגע, לכו תביאו אוכל, שבו איתנו מול המסך, מול הטלוויזיה, איך שאתם צופים, בואו נהנה ביחד. באמת, זה הדרך. תביאו משהו לאכול. מה, אתה מתחיל לשים את המגו שם, כמו שבתמונה? רגע, לא היה לי איזה מלח או משהו? לא? חשבתי שהיה איזה... הנה, זה מה שחשבתי. מלח? לא יודע, רעב, לא יודע. טוב, לוקחים את הביצה, ושופכים את הביצה? לא, די, לא. תאכל, תשתה מלח. זה לא ביצה, כולם. אני רעב. מיסו. וואי, זה טעים. זה טעים. זה עולה לי פה, אני לא מרגיש שזה יורד לי, אני מרגיש שאתה כאן, אני מרגיש כאילו מישהו עולה לי כאן למוח. איזו הרגשה מוזרה. אתם לא מבינים עד כמה הוא רעב. הנה, מוכנים? כן. תפוס אותו עם הקף, טיפול. אוקיי, הכל טוב. הנה, פשוט מסובב את זה ככה, ואני, הנה. עזור לו, אוי ובוי. נשבור אותה. אוקיי, רגע, הנה, זה הדרך, כנס הביתה, זה הבית שלך. כמו שאדם סנדר אמר. אני לא יודע איך... חותכת. זה לא עובד. בוא נשים את זה כאן. נשתמש עם החברים שלנו. אוקיי. בוא נשבור, אני צריך סכין ומזלי. יש לי גשר. אין. אוי, הצלחתי. וואו, זה טעים. רוטב מתקתק. כן, זה נראה ככה. רוטב מיסו מתוק. וואו, זה טעים. מה יש מתחת? אורז. כן? כן. שרימפס? צריך לערבב את זה. עם הדייקון. לא חייבים לערבב כלום. אני אוהב את זה ככה. אני אוהב את זה פשוט עם הפסוי. אוי, טעים. דייקון ערב פשוט לוקחת לבד. אוי, טעים. אוקיי. זה נראה לי אני אצליח להכניס לפה, מכה אחת, אתם יודעים מה? אם זה כואב, אני בסדר, נגבר על זה. לא כואב. זה האוכל שלי, גם לי יש טמפורות. יש פה טמפורות ירקות כזה. יש פה טמפורה, מה זה? ביצה. פיש קייק. שרימפ. וחציל, מיסו, בנרבב אותו קצת, אינבקמה, ויש פי סובה, אני אוהב סובה, יש פה את הסקוויש קוויש הזה, יש יוזו, וגם בצל ירוק. אוקיי, בוא נתחיל עם מיסו, כמו שרון התחיל. אדיר, בוא נאכל, בוא נראה מה זה הפישקי כזה. אני חושב שזה דג. זה רך, אתה מסוגל לאכול את זה. רוצה את זה? ותן לי לטעום אחד. בטח. אוי, עם הביצה. שניצל אדיר. הזמנת טוב. רגע, אני רוצה שתנסי. אני רוצה שתנסי מזה. תנסי מזה, לא את זה, תנסי מזה, לא את זה, טוב, לא, תנסי גם מזה, בסדר, יצא. זה חמוצים. תנסי מזה, כן. וואי, איזה יופי, אני הייתי כל כך אוהב את אלה. לפני הגשר. מסכן, רון לא יכול לאכול דברים קרנג'ים. איך אנחנו עושים את הטמפורה הזאת, אני לא יודעת, אבל זה יהיה אדירה. אני אוהב את זה כל כך, זה כזה קטעים. נהיה. כתוב שכל מיני דברים
זה כאילו פלאף טמפורה, לא יודעת איך לקרוא לזה. כן, מהדג, אני רוצה... לא, לא, עזבי את הדג. כן, הנסו. נסו, חצילים. אה, יש לי פה... כן, כן, לטבול, לטבול. זה אתה מסוגל לאכול. וואו. כן, נסו, טוב. אין על טמפורות ביפן, תבואו לפה. כמה זה עלה לנו כל זה? זה עלה לנו. 3,000. 3,000, בשביל המון אוכל. כי הזמנו מיוחד. זה כן המון אוכל אבל. המון. הנה, זה המנה של רון. יש המון שניצלים וביצה. הוא גם הוסיף עוד דברים. וגם המנה שלי מאוד מאוד גדולה. בוא ננסה את הסובה. אז אפשר לקנות את המנה הזאת קר או חם? אני לקחתי חם, כי קר בחוץ. זה מושלם. מקום לא יקר, טעים ואכיל. רון, מת מרעב. אורז. מהדבר הזה? דג לבן. טעים פה. וזה נחשב, זה נחשב אוכל מהיר ביפן. זה כאילו, זה הברגר קינג והמקדונלדס פה. בריא, טעים ו... טוב, טמפורה זה לא כזה בריא, אבל עדיין יש מיסו שהוא בריא. ויש ירקות. יש סובה. סובה זה נודלס שעשויים מקמח קוסמת. מת מרעב. מת, זולל. אחרי חדר כושר, התאמן חזק. היינו רעבים, לא ידענו מה לאכול, אמרנו טוב, בוא נלך פה, בטוח נמצא משהו. אני רוצה לדעת אם יש אנשים שגם מתאמנים חזק. אם כן, כמה אתם מרימים דדליפט? מה הדדליפט שלכם? וגם, מאוד חשוב, אלי, שלח לי הודעה. אם הגעתם עד כאן, תשאירו לייק, תגיבו, תשתפו. מקווה שהסרטון הזה שימח אתכם והסיח את דעתכם מכל מה שקורה במצב. וכמובן, תרשמו לחבר מועדון, מי שנרשם לרמה הכי גבוהה, שזה הלג'נדרי, מקבל מאיתנו משהו נרשם אחרי חודשיים, וכל חודשיים חבילה מאיתנו. אז אנחנו שולחים כל חודשיים חבילה לחברי מועדון. ככה זה עובד. ברמה גבוהה. ברמה הגבוהה, זה הלג'נדרי. זהו. תאכלו לרון בתאבון, כי הוא מסכן. מת מרעב. אנחנו מאוד אוהבים אתכם. מאוד אוהבים אתכם, ורק בשורות טובות.